שלום חברים, אז האם זה טבעי לפחד או לא טבעי לפחד? האם פחד זה דבר טבעי או דבר לא טבעי? עכשיו קורונה, אנשים מפחדים, אבל האם לפחד זה דבר טבעי או לא טבעי? אז כמובן שאפשר להגיד כן, זה טבעי כי כולם מפחדים, זה טבעי לפחד, אבל השאלה היא מה האמת? האם באמת לפחד זה הגיוני, לא הגיוני? מה האמת? והתשובה היא כזאת, פחד ורצון הולכים ביחד. פחד ורצון הולכים ביחד. בכל מקום בעולם, בכל מקום בעולם שיש רצון, יש פחד. אם אתה רוצה שמשהו יקרה, ב-100% שאתה מפחד שאולי זה לא יקרה. ב-100%. אם בן אדם בטוח ב-100% שמשהו מסוים יקרה, הוא לא רוצה שזה יקרה, כי זה יקרה. למה לך לרצות? אם בן אדם בטוח כמה אנשים רצו היום שהשמש תזרח מחר? לא יודע, אף אחד לא רצה, היא תזרח, למה צריך לרצות את זה? כשבן אדם בטוח שמשהו הולך לקרות, הוא לא רוצה אותו. כאשר אתה רוצה משהו, זה אומר שאתה לא בטוח שזה הולך לקרות. עכשיו, בכל פעם שאתה רוצה משהו, זה אומר שאתה לא בטוח שזה הולך לקרות. ואם זה לא הולך לקרות, ואם אתה לא בטוח שזה הולך לקרות, זאת אומרת שיש לך פחד שזה לא יקרה. רצון ופחד באים ביחד. יצא גם חרוז. רצון, פחד באים ביחד, למרות שזה לא אומר כלום, כי כל דבר אפשר להכניס משהו עם פחד הולך ביחד, ומי שיבין יבין, ומי שלא יבין. בכל מקרה, מה שאני אומר זה כזה דבר. אם רצון זה דבר טבעי, אז גם פחד זה דבר טבעי. זאת אומרת, ברגע שיש לך רצונות, יש לך פחדים. אם אתה רוצה לדעת מה הפחדים שלך, זה הרצונות שלך. מה שאתה רוצה, זה הפחדים שלך. אתה מפחד שזה לא יקרה. מה הדברים שעושים לך טוב בחיים? גם הרצונות שלך. אתה רוצה משהו, כשזה קורה, נהיה לך טוב. כשזה לא קורה, נהיה לך רע. כשאתה חושב שאולי זה לא יקרה בעתיד, נהיה לך פחד. כשאתה חושב שאולי זה כן יקרה בעתיד, יש לך תקווה, אתה אופטימי, אתה שמח. בקיצור, כל זמן שיש רצונות, יש פחדים. זה הדיל. מי שרוצה להחליש את הפחדים שלו, צריך לשלוט יותר ברצונות שלו, להבין למה אני רוצה, אולי אפשר להחליש רצונות, האם אני חייב לפחד, לא חייב לפחד, שזה כמובן נושא אחר. אבל המהות היא שאיפה שיש רצון, יש פחד. זאת האמת. מידע נוסף אפשר להיכנס לאתר, לכתוב פחד, איך נוצר פחד, רצון יוצר פחד, איך להתמודד עם פחד, שיטות לטיפול בפחד. כל מה שעולה בדעתכם לגבי פחדים ולגבי כל נושא, אפשר לקבל מידע נוסף באתר, ושיהיה בהצלחה.